שלום חגית משה, סגנית ראש עיריית ירושלים ויושבת ראש הבית היהודי. שלום. אנחנו ממש כמה ימים אחרי שהממשלה אישרה את התקציב, באמת קיבלנו את החותמת הראשונה אי פעם לדעתי, שהתקציב נכנס, תקציב של מוסדות החמ"ד, הישיבות, נכנס לבסיס התקציב, וגילוי נאות, את עומדת מאחורי הסיפור הזה. תשמע, זה הישג היסטורי, אנחנו כך, אנשים בבית לא מבינים מה המשמעות, יש תקציב, למה צריך להיות בבסיס, מה זה קואליציוני, יש פה אמירה מאוד מאוד משמעותית, התקציב הוא בעצם עבור שיעורים תוספתיים שיש היום בחמד, שתמיד במדינת ישראל היה נהוג לחשוב שצריך בעצם להיות תלויים בתקציבים קואליציוניים כאלה ואחרים, באיזשהו הסכמים של הסדרים כאלה שנעשה כדי שהתקציב יעבור לבתי הספר במענה לשעות, לתגבור לימודי קודש, וסוף סוף מדינת ישראל אומרת, התקציב הזה הוא חלק ממה שקורה בחינוך הדתי, חלק אינטגרלי, הוא לא צריך להיות תלוי באף אחד, הוא לא צריך להיות תלוי בממשלה כזו או אחרת, בשר כזה או אחר, זאת המשמעות של להיות בבסיס. מעבר לעניין התקציבי, הפרוצדורלי, שאפשר לחשוב מבחינת האוצר, יש פה אמירה מאוד משמעותית שאומרת, הם לתוספות שהם build in בכל מה שקשור בחינוך ובחינוך הדתי במדינת ישראל. וזה ההישג הגדול. לגבי גובה התקציב, האם הוא מספיק, האם הוא, מה ההשלכות שלו, זה אלה שאלות נוספות שאנחנו צריכים להידרש אליהם בעתיד. אבל הדבר הגדול הוא, הכניסה של התקציב, התקציב הזה לבסיס, זה חלק משעות הלימוד, חלק ממה שקורה במשרד החינוך, בחינוך הדתי. היא באמת מעבר לבשורה הגדולה שבמעבר לבסיס התקציב, מה השורה התחתונה בסוף להורה ששולח את הילד שלו לבית ספר ממלכתי דתי? המשמעות זה שעכשיו יעשו עבודת עומק. ברגע שהתקציב הוא build in כל שנה באופן מסודר, מכירים את גובה התקציב ולאן השעות והתקציבים האלה ילכו, אז אפשר לתכנן לטווח ארוך. כשאתה לא יודע, כל פעם שיש תקציב, האם התקציב יגיע, מה יהיה גובה התקציב, הוא לא בבסיס, הוא תלוי, אני קוראת לזה שתלדנות, להשתדל כדי שזה יקרה, אז אתה באמת עושה, אתה יודע, כזה מישמש ברגע האחרון וכו' וכו', ואתה גם לא יכול להתחייב כלפי תוכניות כאלה. כרגע, כשהתקציב הוא בבסיס, יידרש החמד לשבת יחד עם משרד החינוך, משרד החינוך החמד, כן, אבל ישבו יחד ובאמת יתכננו איך הם מביאים את ההישג הזה לידי ביטוי, שבסוף גם ההורים יוכלו להבין את המשמעות של התקציב הזה. כשאומרים, חגית משה הייתה מעורבת בכל התהליך, קראת זה תהליך היסטורי אפילו, והיום גם ראינו באמת את המכתב תודה שהוציאו עם השם שלך שם, מה זה אומר בסוף? מה עשית? מה היה החלק שלך, החלק החשוב שלך בדבר הזה? תראו, אני יכולה להגיד כך, זה לא, התוצאה הסופית לא בהכרח מובנת מאליה. זאת אומרת, הגענו לעניין הזה כשלא היה ברור שזה נכנס לבסיס, למרות שהיו הבטחות, גם הבטחות בחירות של מפלגות אחרות שאמרו, נכניס את זה, וגם הרב רפי פרץ בזמנו הבטיח את זה, וזה לא היה, כשנכנסנו לחדר, זה לא היה ברור מאליו שכך נצא בסיכום. הייתה שאלה לגבי גובה התקציב, האם הוא יקוצץ, ואני חייבת להגיד לך שאחרי ש... בסופו של דבר, אחרי הישיבת לילה מאוחרת הזו, אני מאוד מאוד שמחה שטל גנצבי ובעצם ראש הממשלה היו שם כדי להרים את הדגל ולהגיד, אוקיי, אנחנו הולכים איתכם, אנחנו מבינים את המשמעות ואנחנו אחד לא מקצצים, למרות שיש קיצוץ במשרדי הממשלה, לא מקצצים בתקציבי החמד, שזה גם איזשהו דבר ששכחנו להגיד. הדבר הנוסף זה שאנחנו הולכים עוד צעד מאוד משמעותי, ובאים לקראתכם בבקשה, לא באים לקראתנו, אלא מבינים יחד שיש לנו אפשרות כרגע להכריע, ואנחנו מכריעים נכון. וזה באמת, אני שמחה שהייתי שם באותה פגישה, יחד עם הרב איתן ועם ינקי, ובאמת, וזה נפל לאוזניים קשובות, עם רצון באמת להביא את החינוך הדתי למקום אחר.
היו ויתורים בדרך להישג הזה? היית צריכה לוותר על איזה משהו אחר כדי שהדבר הזה יקרה? לא. היית צריכה לוותר, היינו צריכים ל... בוא לא נשכח, נפתלי היה שר החינוך לפני כמה קדנציות. זאת אומרת, הוא מכיר את המשרד, הוא גם מכיר את החמ"ד. לא היה צריך כל כך לשכנע ולהסביר מה זה תקציב החמ"ד ומה המשמעות. ויתורים לא היו, היה שיח נוקב. ואחריו באמת יצאנו לדרך, וכולם מבינים שאנחנו רוצים לעשות טוב לחינוך הדתי. וזאת הדרך באמת לשים את החינוך הדתי, לשים אותו על, על המסלול. הרגשת שיכול להילחם על משהו יותר, אבל פחדת לאבד את הכל? היו. כן, כמו מה? עזוב, אנחנו אחרי, עזוב, בוא נתבשם מהתוצאה הסופית. אני אומרת לך שוב, זה לא היה ברור מאליו, ולא חשבתי כשנכנסתי לפגישה שזאת תהיה התוצאה. לפני כחלק מהמסע בחירות, לפני הקמת הממשלה, הייתה איזו הבטחה לתפקיד עבורך, עבור הבית היהודי. איפה זה עומד היום? עדיין, ההבטחה עומדת בעינה. הבית היהודי תמך בימינה, אחרי המשבר הגדול עם בצלאל. תמכנו בימינה, והיה הסכם שהוא מפורסם, הוא לא סודי, כולם מכירים אותו, שהבית היהודי בתמורה יקבל תפקיד של שר. אני בחרתי להישאר פה בירושלים, להיות יושב ראש הבית היהודי ולא להיכנס להיות שרה. כרגע לבית היהודי יש את האפשרות. אם אני ארצה, אני אוכל. אני חושבת שצריך להיות שם מישהו מטעם הבית היהודי. אנחנו עוד לא סגורים בעניין הזה, ולכן זה נשאר ככה. משרד ספציפי? משרד, לא, לא היה כתוב, אף אחד לא ידע איזה משרדים, כשחתמנו אף אחד לא ידע איזה משרדים יהיו. אז מה הכיוון פחות או יותר? משרד החקלאות עם התיישבות, כן, משרד ההתיישבות, זה המשרד היחידי שיש כרגע פנוי. אנחנו עובדים ביחד עכשיו, כדי באמת לדאוג, מה שמניע אותי בעניין הזה זה לדאוג לציבור שלנו. גם בהקשר של החינוך הדתי שעל זה דיברנו, אבל באמת בהרבה מאוד תחומים שהם תחומי ציונות דתית פאר אקסלנס. אנחנו לא יכולים להיות באופוזיציה ולצעוק, ואנחנו גם לא יכולים להיות באוויר ולא להיות שייכים. הציונות הדתית היא איזה ציבור גדול מאוד במדינת ישראל. נכון שהם לא, אנחנו לא מספיק משכילים להתאחד ולהיות משמעותיים, אבל אתה רואה כמה זה משמעותי שיש החלטה כזו ומה זה אומר לציבור. ואני חושבת שלהיות, גם הרבנים דיברו על זה, שמעתי את הרב דרוקמן אומר על זה, שאנחנו צריכים לעבוד עם הממשלה הזו. אנחנו עובדים עם הממשלה הזו כדי לא להפקיר ציבור ענק במדינת ישראל שיש לו דרישות ומצוקות וצריך לקדם בהרבה מאוד תחומים את אותם דברים שהם מאוד משמעותיים לנו. ולכן אנחנו עובדים יחד, אמנם הנושא של השר כרגע לא בא לידי ביטוי, נפתלי עומד בהבטחתו, העובדה היא שהוא לא מינה שום עד היום שר התיישבות, אבל מה שחשוב זה שאנחנו נמשיך ביחד עם הממשלה הזו, עם נפתלי ועם השרים האחרים, לדאוג לציבור הדתי-לאומי בכל התחומים. בתחומי הרבנות והמועצות הדתיות ובפנים וברשויות ובכל מקום שאפשר, כדי שהציבור באמת ירגיש שיש מי שדואג לצרכים שלו. אי אפשר להפקיר את זה. זאת אומרת, יש גישה שאומרת, נצעק, נפקיר, לא נהיה חלק מהעניין הזה, ואז שאחרים יחגגו. אני חושבת שאנחנו צריכים, בתוך הקונסלציה שנוצרה בממשלה הזו, אנחנו צריכים תמיד להיות עם היד על הדופק ולדאוג לציבור. מה את עונה למי שאומר לך, את בממשלה עם רם, מרץ, העבודה, אנשים שלא טריוויאלי לשבת איתם בשום ממשלה אחרת? לא פשוט, לא פשוט. הממשלה הזו היא לא פשוטה. היא לא פשוטה, היא לא קלה, היא לא לתינוק הזה. פיללנו והתפללנו כשחתמנו את ההסכם עם ימינה. אני חשבתי אז שעוד בחירות ועוד שיתוק הוא לא נכון. אני חושבת ש... ויש שאלה, אני לא רוצה להיכנס את כל הדיונים האלה, הם נעשו כבר בהרבה מאוד במות, ואפשר לפתוח את ערוץ 99 ולראות ולשמוע כל פעם מחדש ביצירתיות, מה דעתם של חברי האופוזיציה על הקואליציה וכו'. לא רוצה להיכנס לזה. כרגע יש ממשלה. הממשלה הזו, אנחנו צריכים לעשות לימון מהלימונדה, מה שנקרא. באמת לראות איך אנחנו בתוך הדבר הזה, המורכבות המאוד מאוד גדולה הזו, יודעים לדבר ויודעים להביא הישגים, ואני אומרת שוב, הישגים שהם אותם דברים שאם היינו בממשלת ימין בלבד, היינו דואגים להם,
את אותו דבר אנחנו צריכים לעשות גם בממשלה הזו, ולא להפקיר אותה רק לשמאל או לערבים וכו' וכו'. זו גישה, זאת הגישה באמת שאפשר להתווכח עליה. אני חושבת שאנחנו צריכים בתוך הדבר הזה, והלוואי שהייתה ממשלת ימין על מלא כמו שצריך, אבל אנחנו לא שם. אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות את כל המאמצים, לא לטשטש את הערכים שלנו, לא להסכים ולמחוא כפיים על כל החלטה שמתקבלת, אבל כן במקומות שבהם אנחנו יכולים להשפיע על הדברים המהותיים של מדינת ישראל, כי הם מתקבלים בלעדינו. בוא, הבית היהודי לא הייתה לו, אין לו חבר כנסת, אין לי אצבע, אני לא, אנחנו לא היינו אלה שבעצם היינו ב-61 להקמת הממשלה, או לא היינו חלק מהממשלה, לא הקמנו את הממשלה הזו. הממשלה הזו קמה איתנו בלעדינו. עכשיו השאלה היא, האם הבית היהודי מספיק מעורב ועושה כל מה שאפשר כדי להשמיע את הקול ואת הצרכים ולהביא הישגים למדינת ישראל, לציבור הדתי-לאומי, לאותם דברים שחשובים, או שאנחנו אומרים, אנחנו גם ככה, המדינה, הממשלה הזו קמה, ואנחנו עכשיו נשב ונעשה סקנדל ונגיד שאנחנו, בסדר, יש מי שעושה את זה. אני פרגמטית, אני רוצה באמת לדאוג לישיבות ולאולפנות ולמוסדות ולתנועות הנוער, ובעצם גם ברשויות, בוא, היום יש לנו כל כך הרבה חברי מועצה, סגני ראש עיר של הבית היהודי, שבעצם צריכים מענה, ויש מורכבויות לא פשוטות בערים, ויש מורכבויות והרבה מאוד בעיות שצפות כרגע, ואם לא נהיה שם ולא נהיה חלק ממה שקורה כדי באמת לדאוג לציבור, אין וקום. אז מה באמת היעדים, ההישגים הבאים שמבחינתך צריך לעשות? כל דבר שאנחנו נדרש אליו, אנחנו נעשה את זה, אני אומרת, אני עושה את זה בשיתוף. אני בקשרים מצוינים, גם עם השרים וגם עם ראש הממשלה נפתלי בנט, כדי באמת, ולא צריך, אתה יודע, מכיוון שהם מכירים את הציבור, והם באו, אין הרבה ויכוחים, זאת אומרת, כולנו מבינים, רק צריך שיש שם מישהו כל הזמן שיגיד, רגע, מה קורה פה, מה קורה פה, מה קורה פה, אנחנו מבקשים שיהיה לזה מענה ולזה מענה ולזה מענה, וגם חברי הכנסת, גם עידית וניר וכמובן מתן, כולם יחד מבינים את המשמעות הזו. נכון, ימינה היא לא מפלגת הציונות הדתית, היא לא מתיימרת להיות כזו, היא גם לא כזו, אבל עדיין אנחנו נעשה כל דבר לצמצם את הפערים בין זה שאנחנו בחוץ ולא רלוונטיים ולא יכולים לקדם. אנחנו לא יכולים לשבת על הגדר עכשיו ולחכות שיהיה איזשהו שינוי משמעותי. זאת הממשלה. הקדוש ברוך הוא יודע להנעיק את העולם, ואנחנו צריכים לקבל את זה, ומתוך זה לדאוג לציבור. את חושבת שש"ס חרדים ינסו לצרף אותם מיד אחרי אישור התקציב או בשלב מסוים? אני לא יודעת להגיד לך. יש שאיפה כזו? אני לא יודעת, אני לא מנהלת מסע ומתן עם אף מפלגה. אני לא שם. אוקיי, טוב. תודה, חגית משה, תודה רבה. בבקשה.